ביי. תודה רבה רבה. You looking at maps? כמה זמן? אחד חי. עוד אחד חי. To the jungle. Saw the baby? Erika? טוב, מושל. תנועות? חזר המיקרופון. גבירותיי ורבותיי, נא לשבת. לא, מה פתאום? מתנדבים אוכלי חינם. מועמדים וחברים, קבלו את הפרופסור אלברט איינשטיין. נעלי הוקי פוקי prehistoric. נעלי הוקי פוקי prehistoric. רגל שמאל בפנים, רגל שמאל בחוץ, רגל שמאל בפנים, את הקרטון מסובבים, עושים את ההוקי פוקי וכולם שמחים, זה טעם החיים. היי! הצקה האחרונה! מה אמרתי? הצקה האחרונה! ובואו, יש לנו חלוקה לפני השפה, יש בכל הצבעים והגדלים. איה, אמא, איה.
מה פעם רוסית? תשמע, אל תקרא לי יותר לוסי, אוקיי? למה אני משנה את השם שלי. תראה, למה אני קצת פרימיטיבית, אוקיי? ואני גם אינטליגנטית. מגיע לשם, לאנדרטלי, נורמלי. מה רע ברוסית? Esther, Sue Ellen, Mary Sue, Jebediah Stowe. נהדר. על מה חשב? אז ככה, היו כל מיני מחשבות. בהתחלה ניסיתי כל מיני שמות ויצא לי בריטני. לא יודעת למה. אבל לא, אבל אחרי זה יצא לי משהו יותר מגניב. אסתר. נשמע לי כזה מוזיקלי, נאנדרטלי, אפילו פסיכודלי. ואז, מרוב השראה כתבתי על עצמי שיר אהבה, ואני מנגנת אותו עם הלהקה שלי. נו, האבנים הכבדות. בוא, בסדר, אבל אני אשמיע לך אם אתה כל כך רוצה. בואי! עד שהכרתי את אסתר שלי. אם מישהו היה שר את אותו שיר על לוסי? Whatever. At least Bernard Chambliss Bakaya. יש הערב אספה, והנודניק הזה בן לנסטון, הוא מנהל אותה. והוא ממש שונא שמאחרים, ובמיוחד שאני מאחר. אז מה? נדבר על השם אחר כך. אבל תגיד לי, נו, אתה קורא לי אסתר או לא? נו, אני צריכה לדעת, אני צריכה לדעת בקודמת. סוף העקרונו חשב על הצמחונים, עצב סוי על הצמחונים.
המשתחווים למלך אריק בראשטון, ששולט ב30 מנדטים, מסילבן ועד בלומנטל. אני מצטער ברלנסטון, אבל השקיפות זה אצלי בגנים. הודעות ושאלות. משהו להגיד? טוב, דברי, פרנקלסטון, דברי. גבירותיי ורבותיי, טובים, נמרים, ממות, שימפנזות, נפלות, רזונות, מזכירים מרכזי משק, כלבת, נפלות, הם מועמדים וחברים, קבלו את פרופסור אלון איינשטיין! זה כבר הרבה זמן שאני מנסה לפתור את הבעיה של הקור במערות. פתאום נדלק נורא, עפו גצים, ויש המצאה. אפשר לישון לידו ולהתחמם לידו ולקפוץ ולרקוד על היצד זה כל כך נפלא. אני כל כך מתלהבת, ההמצאה שלך כל כך מלהיבה אותי, כל כך מופלאה, והיא פשוט הזיזה להבה בליבי קהל נכבד, אנשי המערות והעצים, קבלו את האש. רואים כאן התחתונים. חיידקי סלמונלה, כוח בידינו. אנחנו
אנחנו נעבור מערה וניתן הכשרה על איך להשתמש בדבר הזה. והתור ייקבע לפי הוותק, ולא לפי מספר הילדים. סעיד, ראשון הערב, מטעם ועדת מסורת. האם בשר ממותה הוא כשר? יציג את הסעיד, נציג הוועדה. הספירה אין מספיק חברים למניין. ושתי! לך תקרא לבשתי, אמרתי לה שתהיה מוכנה. רגע, לפני שאני קורא לבשתי. יש עוד הודעות ושאלות? משהו? דברי, רק תצטור, דברי כבר, נו. אולי הפרופסור יכול לעבוד בעוד. דע מאין באת ולאן אתה הולך. פעם אבות אבותינו הגיעו בזה. אולי יום אחד גם אנחנו נגיע לזה. Enterprise. הבטחתי, אבל עכשיו אין לי חשק לבעל האספה. תמסור לו את בראשתון שיקפוץ לי, אני בחוץ ריקוד.
מספר אחד! כן, קפטן! עבר מהירות להיפרספייס וקח אותנו יש לי רעיון מצוין! הבאת אותנו לכיוון אפריקה. אנחנו הולכים למסע לבחירת מלכת יופי חדשה ואני השופט הראשי. מחשב א', עבור למהירות הייפרספייס! מחשב ב', קח אותנו לאפריקה! אפריקה, זה איזה יום לאפריקה! זה איזה אפריקה! יאירו, ציפירים, ציפירים! תגיד, מרדכי טוב, לוסי שלך שמעתי יצא למסע שורשים באפריקה, לא? כן, היא יצאה לשנת חופש לקניה ולגנדה, אבל היא עוד מעט חוזרת. תיזהר שרק לא תלך שם לאיבוד, אה? אני הולך לבדוק בחדר נשק! אני הולך לבדוק בחדר נשק. Dai pali, ubi, karala, ubi, karala, Afrika, uy, Afrika!
אנשים החוצה! הם הומופובים מלכותיים! אבל איך גילית? אני שמעתי אותה שהיית בחוץ! כן, אבל איך גילית? אני שמעתי אותה שהיית בחוץ! אבל איך גילית? גשר לאריק הרשתו! אבל איך קורס נבוא? כאן הגשר, שניים בחשבים שלך! השתגעו לגמרי ורוצים להשתלט על הספינה, אני יודע! איך גילית? אבל איך גילית? אני שמעתי אותה שהיית בחוץ! איך גילית? בדיוק סיימתי קורס בשפת המחשב! תראה, מה שצריך לעשות זה לקרוא לך תקרא לטכנאים! כן! רגע, לפני שאתה הולך, אני רוצה להגיד לך שאני אף פעם לא אשכח... אני אף פעם לא אשכח מה עשית בשבילי. גשר לטכנאים! גשר לטכנאים מחשב! גשר לטכנאים מחשב! יצאנו בשם ועין! מספרת! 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 מספר אחד! אפל מגנים! קח אותנו חזרה תכף ומיד! אני עכשיו הולך לבנות את החדר מגנים, אני עכשיו! אני הולך בוא רגע. תגידי, מי זאת השמפה הזאת? אסתר! אחד מועמדות במלכת היופי! טוב, אסתר, מכיוון שאת היחידה שנשארת, אני מחזיר אותך, מלכת היופי לשנת 10,000 לפני הספירה. תצטרכי להצביע ליקוק ותהיה אימא של עומרי וגלעד. תצטרכי ללקט לי את הג'יפה בין האצבעות ברגליים. whatever. טוב, לכי תכיני איזה טירקס אחד בשבילי ואחד בשביל אח שלי מרדכי סוד. בוא. תקשיב, גבר! הצעת אותנו, קודם כל הצעת אותי מהמחשב.
שלי עם ההורים האלה, ואז הפסקת לי את השפה הזאת, אה? גבר! מה שתרצה, תבקש, אני נותן לך ישר. מה שאתה רוצה? אתה רוצה נסיעה על הדינוזאור המלכותי? יאהר! עוד משהו? הייתי רוצה איזו החווה על המהרה שלי. אין בעיה, מה שאתה רוצה? זה חלום לצד המזרחי משהו? אם הייתי יכול, הייתי חלום איתם מצד המזרח. על הכיפאק. בן לדנסטון, בוא הנה. בוא, צועק במכשירי קשר האלה, בוא רגע. מחר, על הבוקר, אתה מסדר לי את הדינוזאור המלכותי, משומן מגרוז מצוחצח ומוכן. אני עושה כבוד למרדכי סטון, אח שלי. אבל המלך! לך, לך עכשיו! לך! חבר'ה, חטפתי שוק! יצא לי מה זה גורמי? פרופסור איינשטיין, תחכה לי, נו! פרופסור איינשטיין! הומצא הגלגל, המצאה שתשנה את העולם! נו, תחכה לי! מה לעשות? יש קיצוצים בתקציב. ונאלצנו להיפטר מהדגם הישן. אתה יודע, בעיקר מאז שהורידו את הסבסוד למזון לחיות בית. הורידו מקצצים לבשר חי! מקצצים לבשר חי! אני לא יודע מה לעשות. מרדכי סטון והאלקטרוסים האלה ממש מעצבנים אותי. אני ממש שונא אותם, שונא. חייב להיות איזה משהו שאני יכול לעשות על מנת לא לראות את הפרצוף המכוער שלהם יותר. הבעיה היא שאין לי שום רעיון טוב כרגע. רגע, יש לי רעיון. יש אישה אחת שאני במקרה נשוי לה, ותמיד יש לה רעיונות מקוריים. אישה נאמנה ויצירתית. וקרא ונדבר. המנחמה רוננסטון. ביי. המנחמה רוננסטון. ביי ביי. אוי, אישי, מה קרה? למה נפלו פניך? אתה לא מרגיש טוב, כואב לך משהו, יש לך חור, אוי, מסכן שלי, דבר איתי, אחרי הכל בשביל מה יש אישה? דבר ותראה שיהיה לך טוב. לא, אני אגיד לך, יש לי בעיה קשה עם מרדכי סטון והאלקטרוסים. אני שונא הומו אלקטרוסים, נמאס לראות איך הם כל כך זקופים. הם זן שחצן נורא, הולכים
לא מסכים להשתחוות אני שונא הומו ארקטוסים נמאס לראות איך הם כל כך זקופים הם זן של ארורים עליהם מתנשאים צוחקים על הנטרטל שלא יכול כמוהם לעמוד ומורדכי הזה רק אני מתגאה את כל הזן שלו אני אשמיד בוא, מנדלסון, בוא. שמע, גם אני שונאת אותם ואת המנהגים המוזרים שלהם. אבל מה, יש לי רעיון איך לפגוע בהם. כלובי הדגים, תשמע, בוא. כלובי הדגים הוא מקור הפרנסה העיקרי שלהם. להוציא את הכלובים מהים, ככה לא תהיה להם פרנסה והם יצטרכו לפתור את המערה ולהסתלק מכאן. זה רעיון נפלא, אבל איך אני מתכוונת ליישם אותו? רק תן לי קצת כסף ואני הולכת לארגן הפגנות. יש כאן נאנדרטלים שתמורת כמה ג'ובות יהיו מוכנים להפגין בשביל כל דבר. אתם שמעתם? רוצה את הכלובים מהים? המצב הוא ככה וככה. אוקיי. בן ליידנסטון והמנחמה רוצה לחסל אותנו בכך שיכריחו אותנו להוציא את הכלובים מהים. אין ברירה, בייבי. חייבים לעשות משהו ולהפעיל את כל התותחים. אני בעד. יאללה, קדימה. אני הולך לארגן הפגנות נגד. תלכי, תתפסי את אריק ברושטון ביחידות ותסבירי לו את המצב. האם אימא? אבל איך גילית? תתפסי אותו ביחידות ותסבירי לו את המצב. ריככתי את העניינים פה בשבילך. אז אתה שומע ספרי? יופי, אל תזור. תשמע, אהובי, אני רוצה לעשות איתך שיחה אינטימית. אין בעיה, מה שתרצי. אבל קודם אני חושבת שאני אחליף למשהו קצת יותר נוח. בטח. סלח לי, רגע. אני אמורה להגיד לך שיש איזה מישהו, לא בדיוק הבנתי, אבל הוא רוצה לעשות לנו משהו לא טוב. ואני רוצה להגיד לך
בנחמה. שכם בדימינסו, ניסיתם להרוס את צאן האלקטוסים. הלכתם בדרכי הרוע, לא בדרכי שלום, לא בדרכי נועם. ועל כן, תשלמו ביוקר. החלטתי להטיל עליכם עונש מוות בסקילה. מי זרק את זה? מי זרק את זה? תראה פה. אף אחד לא זורק עד שאני לא סופר עד 10. בוא הנה רגע. מה אתה אומר? מרדכייסון, בגלל שהצלת פה את כולם, היית גבר. אני ממנה אותך למספר 1 שלי. אני מזמין את כולם למשתה ציון, משתה הכי מגניב בארץ בקיבוץ קטורה. ותודה לרוז, ותודה למאיר, ותודה לשריי ולרוני, ויורם, תודה תודה לכל מי שתרם, עזר, מזמנו והכל. תהנו, ואריקה!
to show ya. I'd rather see you wear your soul. If you think yourself, I better show you the way. All my people in the town, let me see you dance. Come on, get the illusion down. Won't you take it out? אתם רואים אותו? הנה הוא! אמרתי שנה שעברה. שנה שלמה אני רודפת אחריו. שנה שלמה הוא מופיע בחלומותיי. אני לא יודעת מה הוא רוצה ממני. אני לא יודעת מה אני רוצה ממנו. אני לא יודעת מה אני רוצה מעצמי. אני לא יודעת מי אני לא יודעת מי אתם, מה אתה, אני רוצה תשובות. לפעמים אני מרגישה כאילו אני נופלת לתוך בור, אין לו סוף. הנה, אני חייבת לתפוס אותו. הנה הוא, אני חייבת לתפוס אותו, ואני חייבת לשאול אותו, אמא! השיער שלי כבר לא ממש אותו דבר, וגם השמלה קצת מיושנת, אבל אני מרילין מונרו. עשיתי דרך ארוכה מהקבר כדי לבוא איתכם כאן, את חג הפורים. אז כמו שראינו, אסתר מארץ הפלאות נפלה לתוך בור הארנב וירדה למעמקים, וכך סיפורנו מתחיל. היו היה פעם, לפני שנים רבות, בעיר רחוקה ושמה שושן, הוביט ושמו מרדכי היהודי בגינס, בן יאיר, בן שמעי, בן בילבו. הוביטים כידוע, חיים במכלול מאוד מצחצחות. ואין להם עניין בפוליטיקה או בהרפתקאות. וכך הוא חי לו, שמח בחלקו, מתפרנס מגידול פטריות, חקלאי שקט, ורגוע, צמחוני, שומר שבת וכשרות, לפחות בפרהסיה. עד שיום אחד... איפה הוא? הוא פה? עכשיו אני ממש בברוך. הוא ממהר, אני ממהרת. אני לא יודעת איפה אני. תראה,
מה בעיה? אולי אני אוכל לעזור? אני מחפשת. אני לא יודעת איפה הוא פה? מי? מי הסיבה? פה אין אף אחד, אני לא רואה פה אף אחד. אני מחפשת ארנב בשנה שעברה. אני ראיתי אותו נופל לתוך בור, ועקבתי אחריו, ועכשיו אני לא יודעת איפה אני, ואני לא יודעת איך לצאת מפה, ואני לא יודעת כלום! נערה מתוקה, אל תבכי, זה לא נורא. תרשי לי את עצמי. אני מרדכי ביין, היהודי. אני רוצה לעזור לך. יש לי משהו שיכול להרגיע אותך. אמת? כן. פטריה זה מביא לפתרונות. אני משתמש בפטריות כדי ללמוד קבלה ולהגיע למרומים. זה פשוט כך. וואלה, אחי! זה לא כלום. תחכי עד שהקופים מהחלל החיצון מתחילים להסתובב בינינו. אני רואה אותם, אבל הם לא קופים. הם קנגורים עם קרניים. באמת. מה? אני רוצה לדעת באמת מי הוא הארנב הלבן. מי? מה זה? תעזוב ארנבים, אפשר להוסיף פטריה? אני יכולה... לא, תודה. רק שנייה. את לא נראית יהודיה? וגם את לא נראית הודית. בכל זאת, מעכשיו אני כמובן בשבילי, תקחי פטריות יכולות לעזור לך ללמוד קבלה ולהגיע למרומים, וזו המטרה שלנו. תודה. ניכנס הביתה? כשאסתר מארץ הפלאות מצא לה בית חם אצל מרדכי בגין, שטיבל בה כאילו הייתה איתו. ובינתיים, במקום אחר מתחת לאדמת שושן הבירה, כולם עסקים, אני המלך, מלך העסקים, יושב ראש דירקטוריון 27 ו100 חברות, מפלורידה ועד כוש. בעל המכרות, איפה שקוראים, אני בעל הבית, תביס? ממש טוב למפלגת שלי, טוב לכל עסקי שושן, ממש טוב לעסקי שושן, טוב לכולם. נכון?
זאת שאלה טובה, אין לי מושג. אבל בשביל זה יש לי מנהל ייצור צמוד. צמוד. איפה הוא? איפה הוא? בחדר שלו ישן? איך תביא אותו, אתה בטוח הוא כל כך אוהב שמעירים אותו. בטח שאני בטוח. יאללה, תביא אותו. מיד! איש התבונה והחוכמה, אדון המקרות של 130 מדינות. מה לכולך? לקוראים שלי יש שאלה טריוויאלית. בנושא מאוד ושולי, כן, עוד קצת קרקע איתך. מה השאלה? הם רוצים לדעת לאיזה כיוון אנחנו חופרים, ועבור מה, טוב, זה נושא שכל כך פעוט ושולי, שזה מתחת לכבודך, איש עסקים משושע, ומתעסק בזה. אתה מתעסק בתכנון האסטרטגי, ואני אדבר בנושאים הנוכחיים. אתה צודק. בכל זאת אני איש חשוב. מאוד, מאוד חשוב. יש לי השפעה כמו ג'ורג' בוש על עסקים, איש המנהל, וההשפעה עליי נוגעת לסום ולספוט. כל אחד אוהב ניהול טוב, כל אחד אוהב כספים, כל אחד ירים קוצים לחיי העסקים.
את העבודה היום? לא כל כך טוב, בוס. למה? מה העבודה? בעצם אנחנו בשביתה היום, בוס. שביתה. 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 שביתה? אין כזה דבר בחברה שלי שביתה, אה? לא כך אומרת סדרנית העבודה שלנו. היא טוענת שהעבודה שלנו היא פה תת-רמה! היא גם אומרת שאסור לנו להיכנע לתכתיבים של המנהלים. שקט, שקט, זוזו. אני יכולה לדבר בשם עצמי, לא אכפת לי. תדבר בשם עצמם! בוא אני אסביר לך. היא תסביר לך! יא חזיר קפיטליסטי. חזיר קפיטליסטי! איפה? בדיוק תדחוף את המכרות שלך. לידיים של העובדים. לידיים של העובדים! די לכיוון! די להתנצות! קדימה, לשרוף את החזיות! טוב, למות בעד ארצנו! וגם אני מתפרנסת מחקלאות ימית. תרדי לפה, עכשיו. בחיים, אני לא ארד אל התהום שלך. אתה קובר אותי. אני צריכה אוויר לנשימה. מה איתי המצב שלך? לא בשבילי, לא לאמור דווקא להדליק את הנפש כשרמים וחזר סדר להפר, אין לך תשובה ככה חלק מהבעיה. אני לא יכולה עוד להיפגש בך שלך עולה לרחוב כדי להכין את המהפכה. יש לי אבנים בכיס ויש לי מצלחה, האמצעים הם שמקדשים את המטרה. מה איתי השלטון שלך מדכא אותי, לא אתן שתקבור את התקווה. יש עולם שלם בחוץ והוא חסר מנוחה, אין לך תשובה ככה חלק מהבעיה. המונים שעומדים מאחוריי למח ולנים וכשבבא הם עליי עצמם מואף ולמלאכה אין די תקרא את הכל בספר בקרונותיי למעלה יש לסיינות להפסיק וחוש ולהשיב תדע ההסתה לפי התכלית. היא לא מוכנה. היא בשביתה! בעצם היא הלכה. אז תוציא אותה לשביתה. אוי. ניקי. מה כולם? מה נעשה עכשיו? את מי נמצא להחליף את הסדרנית העבודה שלנו, אה? מישהי רכה, מישהי סובלנית, מישהי שקל לעבוד עוד איתה. המועמדת שלנו, המועמדת? רגע, איזה דבר שלך.
כן. תרצי להכיר את שמי, אני ראש הרעות, הראיתי עוד 7 שמי ומאה, כבר מזול ליד קורס. ¿Qué dice? הרשי לי להציע את עצמי, אני רב 7 עשורים ומאה כבוד, אני פלורידה הכוש. אני רוצה להגיע ל-50% מלרוקיה, אני אבוא ל-25% מהמניות, בסופו של דבר 20% מהמניות הבלתי מוגבלות. ¿En qué idioma habla? אופציות, בקיצור כן. איזה גבר רומנטי אתה. לי גם יש כל מיני דברים להציע לך. כן. פטריה? חמדות, לאו. כן. כן, תשחילו. כן, תמשיכו להשחיל. לא. כן, מותק. פשוט תניחו את הכבלים בתוך המכרות הקיימות. כן, מה שקראת? כן, ממוש. אמרתי שאני מקצרת את הבחורים בפרויקט הזה, ובמכרות הקיימות. אתם לא צריכים לחסור אותן. צאו. היית גדולה. רק שנייה. אוקיי. שקט, תקשיבו. אתם משחילים בעומק 2.5 מטר לכיוון דרום-מזרח. עכשיו, כשאתם מגיעים בפיצול, אתם עולים אליי שוב בקשר, מובן? אף אחד לא זז בלי הוראה שלי. איזה בחורים יש לנו. חמודים, אחד עובר על אותי. אני אומרת לך קרש, הפעם זה יהיה צ'יק-צ'ק. הבחורים האלה הם יודעים מה לעשות. והמנהרות כבר קיימות. נכון. ותודה לאל, אנחנו לא צריכים לרדת לשם בעצמנו. thank God, אני צריכה עוד קצת שמש היום. גם אני. אוי, תדעי להתיירש. עלינו על מכרה הזהב עם הפרויקט הזה. מקווה שנצליח. פליז. אני מזכירה לך שהחשאיות זה המפתח להצלחה פה. תרמי. אומנם אנחנו חוסכות המון בזה שהמנהרות כבר קיימות. נכון. ואומנם נרוויח את המיליונים שלנו, אבל, וכאן האבל הגדול, מה שאנחנו עושות זה לא בדיוק באינטרס של הממשל. נכון. אבל, אל תדאגי, רלק. עד שאדון אחשוורוש באימפריה שלו יבינו בכלל מה נפל עליהם, אנחנו נרוויח מבלעדיות על רשת הטלוויזיה של כל שושן הבירות. איזה מזל שיש לי אותך, תרשיקי. דרלינג, מה אני אגיד לך? אתה צודק. רק שנייה. טוב. מה זה? אין לכם אוויר שם למטה? תפסיקו להתבכיין. מה? הכנרית מתה. הכנרית מתה. אוי לא. אוי ואבוי, שתהיה בריאה. עכשיו, אני לא רוצה שום צ'וקומוקו. מי שלא רוצה, שלא ינשום. אבל מי שמייעל, אני הורגת אותו. לעבודה. ואני מזכירה לכם, זה מבצע סופי. התחילו לנצנץ החבר'ה. תרגי פרש, הכל יהיה בסדר. או-טו-טו נתרווח על קופסה ונתענג עם המיליונים שלנו.
לא רק זה, זה יהיה מול איזה פרק של Saturday Night Live, זה יהיה פלוס! אוי, את חמודה, אבל התבלבלת. שהרי המיליונים אנחנו הולכות להרוויח על בלעים בלעדיות על רשת הו. לא, התכוונתי יש לי ילדה בבית בת 14, ואם היא לא יכולה לראות את YTV, היא תעזוב את הבית. הלו, לי יש ילד בן 16, ואם הוא לא יכול לראות את בי, הוא יידרדר לסמים. שיזריק קוקאין ויהיה לי בריא, אני רוצה להתייצלות. שסבתא שלך תזריק. אם הבעל שלי לא יראה את ערוץ האופנה, הוא לא ייכנס איתי למיטה. ככה את מדברת על הסבתא שלי? שבעלך יראה את ערוץ הקניות. אני אחנך. אני רוצה הוד. אני חייבת יס. הוד. יס. הוד. יס. הוד. העבודה מתקדמת כל כך יפה. הדאגות במקום, ושטח החפירות, ולאחשוורוש הזה, הוא חושב שיש לו צרות, אבל אני מכרתי את כל שטח האחסון הזה, הצורת הגרעינית של העולם העליון. סגרתי עניין עם איראן? איראן, איראן. ועכשיו, צפון קוריאה, הכוונת שלי. לחקור. כל תושבי הפרק ימותו כתוצאה מהפצע שלי. אבל במחיר קטן, ואתה בקורי, אמר לך, את הדרכים שלי.
ממשיכים בחקירות. אבל לאיזה כיוון ממשיכים? ימינה. שמאלה. מה אתה למעלה? למשה? נכשל. בתוך הבית של מי זה הבית של מרדכי בגין? צריך לחפור לשם מתחת. שבת שלום, רגל וסלע, ושבת שלום, המקולה. אתם יודעים מה, אני הייתי לפני רגע בתפילת שחרית, אבל אני כבר מסיים, ויהיה לנו קידוש. אתם רוצים שניים? אתם רוצים חלק? אנחנו כופרים דרך הבית שלך. אבל אל תדאג, בדרך החברים שלנו, בגתן ותרש, יחברו אותך להוד. להוד. סליחה, היום יום שבת. ביום שבת לא חוסרים, וגם לא צופים בטלוויזיה. בברסקה. אילולי, היו לכם שעונים. עם השטויות שלך. אנחנו עוברים דרך הבית. המקולה? לא. אתה לא תיכנס לך. בת שלי. המקולה, אל תגרום לי לעשות את זה. המקולה. המקולה! אוי ואבוי. המקולה! אני עוד אתנקה בך, בכל העם שלך. יש לך דבר לבן, ורך. כן, אני רוצה להכביס. אני רוצה להכביס. יש לך איבי כלום.
אני מוצאת לך את הדם. נדבר אחרי זה. אז מה מעסיק את מנהל הייצור שלי היום, אה? טוב, מה אתה בעצם רוצה לעשות עם המכרות שלך? איפה אתה רואה אותם עוד 20 שנה? הפורים שלך עולים ל1,000,000, יוצאים לצבא, הולכים את היד, איך אתה מושך אותם חזרה? מה החזון שלך? מה החזון שלי, אה? מה החזון? טוב, זה לא רק להרוויח כסף, אתה יודע. אני גם רוצה להרחיב את מאגר הלקוחות. אני רוצה להשתלט על החברות האחרות. אני גם רוצה לעשות את כל המניות, ואולי להכניס כמה דולרים גם לכיס. כן, יש לי תוכנית שתכפיל לנו את המחזור. ואת כל הדברים שאמרת. קודם כל, מתחילים בציורים, בנטיפים הניסיוניים. אחרי זה 12 צימרים תחתנתיים. ובינוי, ולהפוך את הלול למשרד שלהם. בגינוי? כן, בגינוי. לא, אבל יש לנו בעיה. מה הבעיה? מרדכי, פאפי בלבו היהודי הזה, תקוע בכל העם שלו. איך אנחנו פותרים את הבעיה, אה? להוציא אותם מהתמונה. כן, אבל איך נוציא אותו מהתמונה? לדאוג שלא יכתוב עוד פטריות. ניסה בדרך, לדאוג להפסיק לו את זרימת האוויר. לא הבנתי. להרוג, להשמיד וקטל להקליט פלט. צריך לספור את זה. ולטפל בו. אז תטפל בו. רצתה אסתר להקדיש את עצמה ללימוד חייהם של ההובטים ושל היהודים, אך בעדיפות ראשונה היא הקדישה את עצמה ללימוד הקבלה.
תודה, חמוד. טוב. אולי בא לך ללמוד קצת קבלה. או אולי אתה מעדיף לפתוח קצת מהספריות של אבא הרוחני שלי, מרדכי בגין היהודי. לא, עניין צמחוני, תאמין אותה לכיוון בשר הטרי. יש משהו אדום וחם, לשתות. אני לא מבין. אני לא כולל. נו, בתי, המנהל יצור שלי. אתה, אני נתתי לך את הכסף, נתתי לך את הכבוד, נתתי לך את האמון, אני נפלתי על הרצפה, יכולתי להחזיק את התואר, ואתה, ככה אתה בוגד בי. אני רוצה לשכנע אותך להראות לכל ההוביטים היהודים האלו שעם נפלא, הכי טוב בעולם, וגם להראות את השדה של ספריות טובים ומוצאים. ולא רק זה, הוא גם רצה להשתמש במכרות שלך לאחסון פסולת גרעינית. אבל מספיק זה. בוא הנה נבלו אנחנו צריכים לחשוב על עונש חריף במיוחד, עונש שהולם למעשים הנבזיים שלו. מה נעשה? מיקי, אמרנו לנו. אתה אולי אוהב להשתזף? לא, השמש, אני לא יכול להתכתוב, זה תרלי השמש. ראש שלי. ביקרת פעם בדרום הערבה? לא, איפה מעלות בטבע? רחמים. Red Sea Desert. שמעת פעם על קיבוץ קטורה? לא! כל הטיפים האקדמיים המתמקים האלה, לא! לכן אני פותח מפעל חדש לאקסל בייקן, ואקסל סמסון, לא חשוב. חומר מאוד בריא. לא! אני אומר מתחילה. ויותר מזה, אני מממן אותך למנקה הצינורות הראשי! כמו בתורה! אני מגיע נוי, אה? כך קרה. סיבת הקבלה, ומרדכי בגין, ההוביט, עזרו לאחשוורוש, יושב ראש הדירקטוריון של 130 חברות מפלורידה ועד גוש, להקים מפעל חדש בערבה.
לחזור בחורף הקודם, ויחצה מסייג אוויר.